טוב, אני אסביר עכשיו איך מגיעים לקבצים בגוגל דרייב. לפני זה בואו נשים מוזיקה ופשוט תסתכלו על המסך ותבינו מה אני עושה. אחרי ששמנו מוזיקה, הגיע הזמן להיכנס לגוגל. אני אבחר את החשבון של רוני. מכניסים סיסמה כמו שנכנסים לאימייל. במקום ללכת לג'ימייל, אפשר ללכת למעלה לקוביות האלה. לחוץ, למצוא את דרייב. ואתם רואים את הכונן שלכם, גוגל דרייב. לכו ל-shared with me, יכול להיות שיקראו לזה קצת אחרת בעברית. ב-shared with me, תראו תיקייה שקוראים לה מקורות על אהבה. בתוכה אתם נכנסים, יש לכם יצירות שאין שם כלום עדיין, מאמרים, סרטונים שאין שם כלום עדיין. בתוך מאמרים אתם יכולים לראות את המאמרים שכבר עלו. זהו, 1:20, פשוט.